אבל יותר מכל אוהב הוא לקופת בננות. על פני השטח הכל נראה רגיל, המטעים מוריקים ובדוכנים יש בננות בשפע. אבל תחת האדמה, עולם הבננות סוער. החלקה הזאת שיגעה אותי. היא הייתה חזקה מאוד, ופתאום זה נתקע. דמיינו עולם בלי בננות. על הפרי הנאכל בעולם מאיימת מחלה קטלנית שעלולה לחסל את הענף בתוך עשור. לפני כמה חודשים קרסו העצים בחלקה החדשה של אופר. בעולם היא מכונה מחלת פנמה, או בשמה המדעי פטריית הפוזריום. זה נבגים של פטריה שברגע שהם נכנסים באדמה, זה מרסק את הצמח מבפנים, הורס לו את התעלות הפנימיות, משמיד את הצמח, משמיד את המיטה, 4 חודשים. אין מטע. על פי ארגון המזון והחקלאות של האום, הפוזריום נחשבת למחלה הקטלנית ביותר מקרב כל מחלות הצמחים. ברגע שהיא נמצאת בקרקע, זה משבית את אותה חלקה לגידול בננות למשך 50 שנה. בארץ הבננות הוא הגידול הנרחב ביותר במינו, כ-170 אלף טונות מיוצרים כאן מדי שנה, הכל לשוק המקומי. הם בני 3 שבועות. כאן במעבדות חברת האגרוטכנולוגיה תרביות רהן שבקיבוץ ראש הנקרא, נמצא הפתרון לפטריה הקטלנית. יצרתם מוטציה שמתגברת על הפוזריום. היא לא מתגברת על הפוזריום, אבל היא מקנה לצמח עמידות. בימים אלו מגדלים נציגי הקיבוץ חלקת בננות בשטח נגוע בפיליפינים. למחקר שותף גם החוקר המוביל בתחום בעולם, הפרופסור חרט קמה מאוניברסיטת דכנינגן שבהולנד. בשנה וחצי האחרונות, בתום 3 סבבים של קטיף, התוצאות מעודדות. הוא בעצמו מאוד מאוד הופתע, כי הוא עובד הרבה מאוד שנים, מנסה למצוא פתרון, מאוד התלהב, חזר על הניסוי הזה 3 פעמים, כי הוא לא האמין שזה מה שקורה, שאפשר לראות ממש בחלקה הזאת, שיש עצים בריאים שמסביבם עצי ביקורת שנדבקו כולם, והם נשארו בריאים, לא נדבקו במחלה, זה עוד יותר מחזק את הסברה, באמת שהצמחים האלה עמידים למחלה. אכן גאווה גדולה להיות מהראשונים שבעצם מביאים מענה לתעשייה הזאת, למחלה הזאת, שמאיימת על כל התעשיית הבננות העולמית. השלב הבא במחקר יהיה בקולומביה, באזור שבו התגלתה לראשונה הקורונה של הבננות. כפי שזה נראה היום, הענף החשוב הזה ניצל, ואנחנו נוכל להמשיך לאכול וכמובן לחופף בננות.